בוקר טוב לצלי רשף. בוקר אור. לשעבר חבר כנסת ממקימי שלום עכשיו, אתה יודע, בארצות הברית מילת הגידוף הכי נוראה בפוליטיקה היא ליברל, לא פשיסט, לא קומוניסט, ליברל. זה התיוג האולטימטיבי, בערך כמו שמאלן, עם הדגש על הסמך הזו, בישראל, בריחה מהשמאל. מפלגת העבודה, אתה יודע, כל אחד, אולי למעט מרץ, מתנער רק שלא חשבו שהוא שמאל, הוא בסדר, הוא אחד משלנו. זה תהליך בלתי הפיך? לא, אני לא חושב כך. אני חושב שמי שיש לו על זה אחריות, מי שכמעט רשום על זה היום בטאבו, זה שלי יחימוביץ' שמשחקת תפקיד מאוד מאוד שלילי בכל מה שנוגע לדיון המהותי בעתידה של מדינת ישראל. שלי יחימוביץ', בגלל שהיא דוגלת באג'נדה חברתית ראויה ושכבודה במקום המונח, בעצם אומרת, עזבו את הדיון בשאלת עתיד השטחים, הפלסטינים, ההתנחלויות, ובעצם אני משתפת פעולה עם כל מה שקורה, אני לא מתנגד. אבל אתה יודע מה, לצורך העניין אפשר לבוא ולומר, מר רשף, שהשמאל בארץ זוהה לחלוטין עם בעיית השטחים, אותו מבוי סתום, שלום עם פלסטינים וכן הלאה, בעוד שהנושא החברתי, שהוא ראוי באותה מידה, הוזנח מהבחינה הזאת, אולי עכשיו שלי עושה איזשהו תיקון, חברת הכנסת יחימוביץ'. בהחלט, ומגיע לה על זה קרדיט, ואני חושב שהעניין, לא רק לה, צריך לזכור שהייתה המהפכה החברתית, קרה כל מה שקרה, לא, אני מתכוון כל המחאה החברתית, שבהחלט נותנת את אותותיה בכמה וכמה מפלגות ובנציגים שיהיו בכנסת, וזה ראוי. אבל יש מחיר אדיר למפלגת עבודה שאומרת את הדברים הבאים. שימו בצד את הדיון הזה, והרי כששמים את זה בצד, בינתיים העניינים אינם שוקטים, בינתיים ממשיכים לבנות. בעצם אתה משתף פעולה, אתה מכשיר את כל מה שקורה, שהוא מסוכן מאוד למדינת ישראל. לכן המהלכים שלהם אפילו לא, הרי ברור גם ששלי יחימוביץ' תהיה שרה בממשלה שבה ראש הממשלה זה בנימין נתניהו, ושר הביטחון, שים לב מה שאני אומר, שר הביטחון זה אביגדור ליברמן. אתה צריך לשים לב, הציבור קצת לא שם לב לזה, אבל ביבי הבטיח לליברמן את תיק הביטחון בממשלה הבאה. ולא שמעתי משלי, כן, ואני יכול לנחש איזה תיק יבחר ליברמן. כן, זה ניחוש לא כל כך פרוע, למרות שהוא מנסה קצת להסתיר את זה ברגע זה. אבל ושלי יחימוביץ' אפילו לא, היא רואה את עצמה בעצם שותפה פוטנציאלית לממשלה עם ראש הממשלה נתניהו, שר הביטחון ליברמן, והיא מבקשת קולות, את הקולות היא מקוששת ומקבלת מאנשים שחושבים כמונו. הרי יש 500,000 אנשים לפחות שחושבים שמאל, פתחת בעניין של השמאל, חושבים שמאל במובן הכי קלאסי של המילה, הן מדיני והן חברתי, 500,000 אנשים. המפלגה היחידה שאומרת את כל מה שהאנשים האלה חושבים זו הרי מרץ. היא אומרת את הדברים באומץ, כל הרשימה זה רשימה של אנשים שמחויבים, ברור איפה היא תהיה, אם תהיה ממשלת שמאל היא תהיה בה, אבל כנראה לא תהיה והיא תהיה באופוזיציה לוחמת, היא תייצג עמדות, היא תעלה נושאים על סדר היום. אבל החצי מיליון אנשים האלה, והיא לא תשפיע, ואומרים אולי אנשים, היינו כבר בסרט הזה, ראינו את מפלגת קדימה, המפלגה הגדולה בכנסת, שהייתה לה השפעה הרבה פחות מאשר לאחרונת מפלגות הקואליציה, אנחנו רוצים להשפיע מבפנים. אבל זה באמת הקוצר רוח האופייני של הציבור בישראל. הרי נכון שהמהלך של ציפי לבני של הישארות באופוזיציה נכשל, אבל האם המסקנה מזה היא שאין צורך באופוזיציה בדמוקרטיה, שיום אחרי הבחירות, והרי אנחנו יודעים בהסתברות מאוד גבוהה מי ראש הממשלה אחרי הבחירות, אז יום אחרי הבחירות מה שאנחנו מצפים לעשות, אנשים שחושבים כמוני, אנשים שחושבים כמוני, מה אני מצפה? שמי שאני בוחר אותו יהיה שר זוטר? אנחנו ראינו את ההתבזות של ברק ושלום שמחון וכל החבורה הזאת שקיבלה עמדות ובעצם נתנה לנתניהו ליברמן לעשות כל מה שהם רוצים. זה מה שאנחנו מצפים עכשיו ממפלגת העבודה, המפלגה המפוארת שיצגה שמאל חברתי ומתינות מדינית ורצון לפשרה.
כל העניין, אם אנחנו מדברים על 4 שנים נוספות שבהם לא יעשה שום דבר ביחסים שלנו, אז אפרופו קוצר הרוח, אז אפרופו קוצר הרוח, אולי אומרת, ואני אומר את זה בזהירות כי שוב אין לי מושג, אולי המחשבה של הגברת יחימוביץ'י, אנחנו עובדים לטווח ארוך, אנחנו בונים מחדש את מפלגת העבודה, שהיא כבר לא מפלגת השלטון הטבעית, אלא הליכוד, אלה עובדות החיים, אנחנו בונים את עצמנו כאלטרנטיבה, ואנחנו נתחיל לראות, אם לא לעכשיו, אז אולי לפעם הבאה, אולי לבחירות הבאות, אולי לאלה שאחריהן. זה מצוין, אבל אז הייתי מצפה, והלוואי, אם שלי הייתה, הרי תשמע, אני הייתי חבר כנסת מטעם מפלגת העבודה, גם מחר בבחירות הפנימיות במפלגת העבודה יש עדיין אנשים ראויים שחושבים נכון, כמו יריב אופנהיימר, כמו עומר בר-לב, כמו מרב מיכאלי. יש אנשי שמאל שמתמודדים וברובם מקבלים כתף קרה משלי, שרוצה מפלגה גם בלי אנשים שחושבים את המחשבה הבסיסית הנכונה בתחום המדיני. אם שלי הייתה אומרת, אני רוצה מפלגה שמצד אחד היא שמה את הדגש ואפילו בראש סדר העדיפויות את העניין החברתי, מצד שני יש עניין מדיני שהוא קריטי לגורלה של מדינת ישראל, ואני מגבשת את מפלגת העבודה כאלטרנטיבה, אני אינני שותפה לממשלת נתניהו-ליברמן, אני מכינה את האלטרנטיבה, אז היא הייתה מפלגה לגיטימית. אבל מה היא עושה? שמענו אותה בחוג בית שהשמעתם ממנו בהתחלת הדברים, שמענו אותה, היא קורצת למתנחלים ואומרת להם, תצביעו בשבילי, מה אתם חושבים שאני יותר גרועה בשביל המתנחלים מאשר הליכוד? אז איך אפשר לתמוך במפלגת, איך איש שמאל שחושב שמאל, הן ברמה החברתית והן ברמה המדינית, היד שלו לא רועדת כשהוא ישים שלי יחימוביץ' בקלפי, כשיש אלטרנטיבה אידיאולוגית מאוד ברורה, שהיא תילחם, ועכשיו, הרי מה אמרת לגבי מרץ, לגבי יכולת ההשפעה וכו', היא קטנה, היא לא תשפיע. אבל יש 500,000 אנשים שחושבים מרץ למעשה. נכון. אז איפה הכל שלהם? הם יצביעו יחימוביץ', חושבים מרץ, יצביעו יחימוביץ' או לבני, יכניסו אותן כשרות לממשלת נתניהו, מחסלים את האופוזיציה, מחסלים את היכולת להילחם על עתידנו ועל היחסים שלנו עם הפלסטינים. זה מה שקורה לשמאל. רגע, אבל יש אנשים שיש להם אחריות על מה שהם עושים לשמאל. אוקיי, אז, אבל עדיין, לצורך העניין, אם אנחנו כבר עברת למרץ, אז אבוא ואומר לך, מרץ מעוררת אנטגוניזם בחלקים מהציבור שהם לא הגרעין הקשה של מרץ. מסיבות שלא ניכנס עליהן עכשיו, אבל זו, אני מניח שתסכים איתי שזו עובדה. תראה, יש הרבה מאוד עניין של תדמיות, ואני בהחלט מסכים, יש פה עבודה גדולה לעשות אותה. כי מרץ היא מפלגה ציונית, היא מפלגה שחפצה בטובתה ובעתידה של מדינת ישראל. היא מאמינה, כמו שאני מאמין, שהדרך למדינת ישראל בטוחה ולעתיד לילדים שלנו במדינת ישראל עוברת בהכרח בהסדר מדיני, בהפסקת ההתנחלויות, בפשרה, בדיבור עם הצד השני, דברים שאתה יודע, פעם נשמעו obvious והיו נחלתם של חצי מהמפלגות. אז רגע, באופן עקרוני, אני אקח אותך להצהרותיו של ראש הממשלה, שגם אתה וגם אני שמענו אותם, אומר, אני בעד פתרון שתי מדינות לשני עמים. מה יותר מזה? אבל הרי תראה, אנשים הרי נבחנים במעשה, לא רק בדיבור. אנחנו ראינו נתניהו היה פה ראש ממשלה, דרך אגב, בקואליציה, צריך לזכור, בקואליציה עם מפלגת העבודה, מפלגת העבודה של ברק, אבל גם שלי יחימוביץ' הייתה בה